וואי, וואי, וואי. מה, מה עוד צריך לעבור? מה עוד צריך לעבור על העם הזה? מה עוד צריך לעבור על האנשים פה כדי לצאת מהשקר הגדול? כדי לצאת מהמטריקס, כדי לצאת מהדבר הזה שהם נמצאים בו שנקרא ארץ ישראל, ומהשקר הגדול שבאים עלינו לקלותנו ובאים להרוג אותנו, ואנחנו צריכים להירגע, ויש לנו אויבים רבים, כשאנחנו לא מבינים את הדבר הכי נורא, שהאויבים הכי גדולים שלנו, שהאויבים האמיתיים שלנו, הבוגדים האמיתיים שלנו, זה האנשים, האנשים שלנו, זה הממשלה שלנו, והחבורת זבל מסביב לביבי. ואני חייב לציין, ביבי, בנימין נתניהו, זה האסון הכי גדול שקרה למדינת ישראל מאז ומעולם. מהיטלר לא קרה לנו אסון כזה, אבל בנימין נתניהו לא המציא את השיטה. בנימין נתניהו לא המציא את השיטה. הוא עובד של אנשים, כמו שיש אנשים שעובדים במפעל ויש להם בלבטים, ויש אנשים שעובדים במשרד ויש להם בלבטים, לבנימין נתניהו יש בעלי בתים. הבעלי בתים האלה נמצאים למעלה מעל כולנו. ועד שאנשים האלה לא, עד שאנחנו לא נבין את הדבר הזה, אז אנחנו לא נצא לשום מקום. ובנימין נתניהו יש בעלי בתים, והוא יעשה כל דבר כדי לרצות אותם ולעשות את מה שהם מבקשים ממנו, אחרת הוא לא יהיה פשוט. ואנחנו צריכים להבין את זה. כאילו, יש עכשיו שני דברים שמבחינתי הם חובה לראות אותם, להסתכל עליהם. אחד, זה את ההספד שכתב יניב חרמש לאח שלו, עומר חרמש, שיש אותו ברשת, מופץ בכל מקום. ויש סרטון, סרט, של חצי שעה, שהיום אני העליתי אותו לפייסבוק, ומלא אנשים העלו אותו לפי דעתי, שזה חובה. וחובה למה? חובה להבין שהבגידה הגדולה לא התחילה היום, וביבי הוא לא הבוגד היחיד. חובה להבין שלא ביבי המציא את השיטה. חובה להבין שלא ביבי מכר אותנו לבדו. אף אחד שלא תחשבו גנץ, אייזנקוט וחילי טרופר והשר הסמרטוט וכל השאר החלאות שהצטרפו לביבי לממשלה, הם הצטרפו כדי להציל את מדינת ישראל. הם הצטרפו כדי להציל את הפחד שלהם בלבד. מדינת ישראל מנת להם את הפחד. יש להם חיים שלהם, הם חיים בספירה אחרת. אנחנו לא שייכים לאותו מליה שלהם. אנחנו לא שייכים לאותו מקום. ואמר את זה הרב הגדול שלהם. הרב הגדול שלהם, הנרי קיסינג'ר, כבר דיבר על זה. והם רוצים לעשות עולם
הם רוצים לעשות עולם מאוד פשוט, עולם מאוד פשוט. יש את השכבה של האדונים, ורוב העולם זה עבדים. קשה לקבל את זה. קשה להבין את זה. קשה להבין. אבל חברים יקרים, טוב, אני קודם כל, לפני שאני ממשיך הלאה, אני חייב לצטט את חבר טוב טוב שלי, אייל גולן, שהוא, אני העתקתי את זה ממנו, והוא אומר ככה, העניין עם בגידה הוא שככל שהנבגד מסרב לקפל את הבגידה, שתמיד הוא מודע לה ברמת התת מודע, הבגידה תמשך ותקרה, והמחיר שהיא תגבה יהיה יקר יותר בהרבה ממחיר הכרת האמת וזיהוי הבגידה. ולמה אני אומר את זה? כי כולנו רואים ויודעים שבגדו בנו. אף אחד לא יכול לדבר ולהגיד שהיה פה מחדל. אף אחד לא יכול לדבר ולהגיד שהיה פה מיסקונספציה, אף אחד לא יכול להגיד שהיה פה משהו שהוא קרה במקרה. לא. היה פה עשייה, באו, פתחו להם את השערים, יותר מזה, לא פתחו להם את השערים, לא היה שערים בכלל, בואו תכנסו, תתווכו, תשחטו, תעשו, זה אחד לאחד מה שקרה במלחמת יום כיפור. ראי במלחמת כיפור, הם לא נתקלו באזרחים, הם נתקלו בחיילים, אבל זה אחד לאחד. מכרו אותנו אז ומוכרים אותנו עכשיו. מכרו אותנו אז ומוכרים אותנו עכשיו. ואם אנחנו פה לא נבין שהכוח בידיים שלנו, ואם אנחנו לא נבין שרק אנחנו יכולים לתקן את המצב, אז הבעיה תהיה הרבה יותר גדולה. הרוב המוחלט מדבר על מחדל, מכיוון שהרוב המוחלט משקר לעצמו בוקר בוקר, מכיוון שהרוב המוחלט לא מסוגל לקבל את השקרים שלו עצמו. הרוב המוחלט אומר שזה מחדל. אם הרוב המוחלט אומר שזה מחדל, אז יש פה עניין של טמטום מוחלט. כי כאשר הרוב המוחלט אומר שיש פה מחדל, והוא לא מקבל את זה, שלקחו נשקים מהאנשים, והוא לא מקבל את זה שחיילים קיבלו הוראה, קיבלו הוראה לא להיכנס לבארי, כי זה לא סטרילי, ואז כשהם נכנסו, הם ירו טנקים על בתים והרגו בעצמם, חיילים שלנו, הרגו בעצמם, חבר'ה שלנו, כי אולי יש שם מחבלים, אז אני לא יודע מה לומר. ואם החבר'ה האלה שאומרים מחדל, יש במשך שנה שלמה, במשך שנה שלמה, החמאס התכונה לדבר הזה. במשך השנה הוא התאמן. במשך שנה שלמה אמרו לצהל ואמרו תצפיתניות, תסתכלו, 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 תסתכלו מה קורה, ולא היה להם שום דבר. ואם אתם אומרים שהיה פה מחדל כשאמרו לחיילי גולני, תלכו מציר בורמה, אל תעלו עליו, ואם אתם אומרים שהיה פה מחדל, באמת, אני עכשיו לוקח את הדבר, שהכי קדוש, הכי קדוש
מי שהתחיל את מסע הבחירות שלו, ואני יודע שאני הולך להביא עליי הרבה כעס מהרבה אנשים, כי אני הולך לדבר גם על יאיר גולן וגם על יאיר לפיד וגם על בני גנץ וגם על, על, על כל הסמרטוטים שמכרו אותנו, וכולם מכרו אותנו בלי יוצא מן הכלל. אין אחד שלא מכר אותנו. אוקיי? אין אחד שלא מכר אותנו. אז בואו נתחיל מהסיפור מההתחלה. מי הקים את החמאס? מדינת ישראל, ביבי נתניהו. מי ראש החמאס? קוראים לו בנימין נתניהו. מי האיש שנתן לחמאס כסף בלי הפסקה? זה בנימין נתניהו. מי האיש שנתן לחמאס כסף בלי הפסקה ונשק? זה בנימין נתניהו. אוקיי? זאת עובדה, אנחנו יכולים מהיום להתפלפל עד מחרתיים. זאת עובדה. זה לא משהו שהמצאתי, זה לא משהו ש... זאת עובדה. עכשיו לבוא ולהסתכל על זה ולהגיד ביבי לא ידע, כאשר כשהוא הסמרטוט בזמן מלחמת לבנון השנייה, כששאלו אותה על אולמרט, הוא אומר, מה זאת אומרת? ראש הממשלה. הוא האחראי. ועכשיו הוא לא לוקח אחריות, ועכשיו השרמות אמירי רגב וכל שאר הסמרטוטים פתאום מביאים ואומרים, מה פתאום? זה האמן וזה. אז בואו, רגע, בואו נחזר אחורה עוד פעם, זה חשוב מאוד. כי תזכרו שבמלחמת יום כיפור, מי ששילם זה דדו. ועכשיו מי שישלם זה עדיין אנשי הצבא. לא ביבי, לא שר הביטחון ולא גנץ. והם מכרו אותנו. הם מכרו אותנו לפני אנשי הצבא. זה שחילאו הוא המודיעין, יותר חשוב לו, היה לו יותר חשוב להלחם במשבר האקלים ולא בחמאס. זה רק מסתכל ואומר מי אנחנו, מה הטמטום שלנו כעם ומי האנשים שעומדים בראשנו. יש עכשיו מחאה מטורפת בארץ. יש איזה 17 מוקדים של מחאות. והאנשים שם לא מבינים שהכל זה משחק לידיים שלהם. מי זה הם? זה ביבי, לפיד ושאר הסמרטוטים. כולם עסוקים בקמפיין הבחירות הבא. זה מה שיש להם בראש שם. יאיר גולן הוא באמת משכבו ממעלה, והוא הלך להציל אנשים בנובה. האם יאיר גולן לא יכל לקחת 10-15 חבר'ה עם נשק ולהיכנס שם וללחם במחבלים? הוא לא עשה את זה. עכשיו כולם אני יודע, תצאו עליי, זה בסדר גמור. אני לא בא, אני מציג עובדות. אני לא, הוא הלך להציל את הבן של, גוז'ונט ולא יודע עוד כמה, הוא הלך להציל. הלו, 8 שעות צבא לא הגיע לעזור לאזרחים. אז אם היו שם אנשים עם נשקים שהם גם קצינים, הם לא צריכים לחכות לאף אחד והם לא צריכים לדבר עם אף אחד, הם צריכים לעשות. ולא לזהם את המוח. ועכשיו כולם הלכו לקטוף עגבניות וכולם הלכו לקטוף פלפלים וכולם הלכו. ואנשים של כל עוטף עזה, שדרות, אופקים, נתיבות, כל הקיבוצים, בערי, כפר עזה, אתם לא מבינים דבר אחד. מכרו אתכם, לא מכרו אתכם,
שמו אתכם כמו כבשים במשחטה. לקחו אתכם כצאן מובל לטבח. ואתם אומרים זה בסדר, היה פה מחדל. לא היה פה שום מחדל. לא היה פה שום מחדל. תוכנית מסודרת, תוכנית מאורגנת, הכל קרה לפי הספר שלהם. ואם שאתם חושבים שמה שעכשיו עושים בעזה זה לא לפי הספר, זה לפי הספר. מחר עזה עוד יום, עוד יומיים, עוד חודש, עוד חודשיים, ייגמר הסיפור הזה. ואז ארצות הברית, השריף של העולם, יבוא וירצה לתקן. ואני כל פעם אומר לכם, חבר'ה, אנחנו תקראו ספר, קוראים לו דוקטור עינת האלם. מה שהיה הוא שיהיה, כמו שקרה אז, קורה בדיוק עכשיו. אותו דבר אחד לאחד. זה שאתם כבני אדם לא מוכנים לקבל ולראות מציאות, זאת הצרה הצרורה שלנו. זאת הצרה הצרורה שלנו. אנחנו האזרחים שמסרבים לראות את המציאות כפי שהיא. והמציאות כפי שהיא שבוגדים בנו, בגדו בנו, ואנחנו בסך הכל ג'וקים קטנים מבחינתם. כל קיומנו הוא לשלם להם מיסים ולעשות אותם אלוהים. זהו. הנרי קיסינג'ר, האיש שאמר שמדינת ישראל לא תתקיים. האיש שמכר את מדינת ישראל בזמן מלחמת יום כיפור. את האיש הזה, בנימין נתניהו, הולך לבקר 10 ימים לפני הטבח. טבח נתניהו, מהיום יקרא שמו 7/10/23, טבח נתניהו. מה לעשות? הוא נמצא בחזית. עוד פעם, הוא נמצא בחזית. ושלא תחשבו שאם ביבי לא היה ראש ממשלה, עכשיו אם בנט למשל לא היה ראש ממשלה, זה לא היה, היה אותו דבר בדיוק. אותו דבר בדיוק. כי כולם נמכרו, כולם מכרו אותנו. כולם עובדים אצל אותו אדון. בנט עובד אצל אותו אדון שביבי עובד אצלו. זה לא אדון אחר, זה אותו אדון. ואצל מי עובד, עובד קיסינג'ר? אצל אותם אדונים. הוא השליח שלהם וביבי הוא השליח שלו, וככה הם שולחים אחד את השני להרוג אותנו ולגמור אותנו ולעשות אותנו עבדים. אז אנחנו יכולים מחר, ממחר עד מחרתיים מדבר שמאל, ימין וזין שלי. חבר'ה, יש עכשיו מלא מוקדים, היה אתמול בקיסר, היה 3,000 אנשים ויצאו צעדה של 30,000 ל ל ל ל ל ל ל למען הנחטפים. וכולם יודעים, גם אתם שמקשיבים את זה עכשיו, שלפחד חצי מהנחטפים כבר לא בין החיים, הם נמצאים פה בישראל, במחנה שורה באבו כביר, מחכים לזיהוי. כולם יודעים את זה. ולא מדברים על זה. וכולם בקטע של וואה, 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 וואה. אני לא בטוח שמישהו יגיע בכלל, ואני לא יודע אם יש למישהו אינטרס בכלל שיביאו אותם. וכל הכניסה ליד הארי, כל בן אדם, כל חייל שמת, אני לא מבין איך הורים, אתם לא רואים שאתם שולחים את הילדים שלכם למות סתם. סתם. המוות הכי מיותר בעולם. למלחמה הכי מיותרת בעולם.
סתם אנשים הולכים, הילדים שלהם הולכים מתים סתם, והם הולכים, אנחנו הולכים להרוג את החמאס. לא, החמאס לא אויב שלכם. הלכו חיילי גולני ונכנסו שם ללשכה של החמאס, אני לא יודע מה מדוע. בואו, אחים שלנו, בואו, תכנסו לכנסת, תעמדו עם, עם הדגל בכנסת. הם הבני זונו שצריכים להעיף אותם. מה זה החמאס? מה זה החמאס? מבצע? קבלני ביצוע של ביבי, זה החמאס, זהו. קבלני ביצוע, הם שום דבר אחר. מה עכשיו כולם מספרים סיפורים? אני כתבתי לו כאילו, אמיר אוחנה היום ראיתי באיזה פוסט שלו שהוא כותב, אנחנו למה... הלו יא בני זונות, מכרתם את עם אמא שלנו 400,000 פעם, אתם עכשיו רוצים, עכשיו הם, זה כמו בקורונה וכמו במלחמת יום כיפור וכמו כל הסיפורים לפני כן, הם גורמים לאסון, הם כבר יש להם פתרון לאסון, הם כבר יודעים מתי הם ייקחו לנו את הכסף מהאסון הבא ואת המיסים שלנו, הם כבר יודעים הכל, הכל מסודר אצלם, והם מספרים לנו סיפורים, וכל השרמוטות וכל ה... כל העיתונאים במדינת ישראל, אחד אחד, עכשיו יש עכשיו כולם, אורי מסגב, הוא יקיר העם, אורי מסגב פשיסט מסריח מזדה בתחת, זה משהו, זה משהו. הוא מכר אותנו בקורונה, מה קרה עכשיו? הלו, זה אותו אחד, רגע, תקשיבו, זה משהו שחשוב להזכיר ולהגיד לכל הסמרטוטים שמדברים עכשיו ובאים לנו ומסיינים לנו את המוח. ביבי, מכר אותנו בקורונה. כולנו, גם אני טוען, כולנו אומרים, שביבי זה האסון הכי גדול שקרה למדינת ישראל. איך יכול להיות שכולם, בלי יוצא מן הכלל, מימין ומשמאל, קיבלו את זה שביבי מכר אותנו לחברות פארמה? איך יכול להיות? איך יכול להיות? אני אגיד לכם איך יכול להיות. כולם אותו דבר. ימין ושמאל, רק חול וחול. אם יש יותר שמאלן מביבי במדינת ישראל, תראו לי אותו. תראו לי אותו. תראו לי מי יותר שמאלן מביבי. מי עשה למען הערבים יותר מביבי. מי החזיר שטחים יותר מביבי? מי נתן כסף לערבים יותר מביבי? מי? תראו לי. עכשיו יש את הסיפור עכשיו של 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 כל כל הסיפורי אלף לילה ולילה, עוד פעם באים עכשיו האנשים שלפני שנייה וחצי, לפני שנייה וחצי, גנץ, סער, אייזנקוט, אמרו, ביבי אלוהים ישמור, זה הדבר הכי נורא שקרה מדינת ישראל, ואנחנו אסור, ועכשיו הם נכנסים לממשלה שלו כדי להציל אותו. הם לא מצילים את ביבי, הם מצילים את התחת שלהם. הם שותפים לחידלון הזה, הם שותפים לבגידה הזאת, הם שותפים לחרה הזה. ואני מבקש, ביבי הוא לא המוקד, בטח שביבי הוא המוקד, אין לנו ברירה אחרת, ביבי עכשיו נמצא בראש. אם היה יאיר לפיד שם, הייתי אומר יאיר לפיד, ואם היה שם בנט, הייתי אומר, אין מה לעשות, הוא ראש ממשלת ישראל, אנחנו יכולים להסתכל על זה עד מחרתיים.
ביבי מחר אותנו לכולם. מה, שואלים אותי שאלות כל הזמן, אתה מעדיף את בן גביר על, על יאיר, על, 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 על יאיר, על איך קוראים לו, ניצן הורוביץ? לא. למה? ניצן הורוביץ יותר פשיסט מבן גביר. בן גביר לפחות אנחנו יודעים שהוא פשיסט מסריח יהודונצי, אנחנו יודעים בדיוק מי התמונה יש לנו מול העיניים, התמונה שאנחנו יודעים מול מה אנחנו נלחמים. בא הבן של הזונה השני, ניצן הורוביץ, אתה מסתכל עליו, אתה לא יודע שהוא יהודונצי, כי הוא מדבר יפה, והוא בעד הערבים, והוא בעד שוויון ללהט"בים, והוא בלה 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 בלה, שמגיע רגע האמת, הוא מוכר אותך בשלוש שקל. אז מה? לא בגלל שביבי, כי ביבי עכשיו נמצא פה. אם היה מישהו אחר, היה מישהו אחר. זה למה ביבי על המוקד? כי ביבי בזמן המחירה, ביבי היה שם, הוא מכר אותנו, הוא חתם על העסקה, מה לעשות? הוא חתם על העסקה. אנחנו יכולים עד מחרתיים להתפלפל, עוד פעם. כולם, בלי יוצא מן הכלל. מדינת ישראל, מיום הבסדה, היא מדינת ניסוי, נכון, היא מעבדת ניסוי. וכולם יודעים את זה. וכולם עדיין ממשיכים לשים את הראש על העיניים ולהגיד, אנחנו לא ראינו, לא שמענו. אנחנו, בסך הכל, שלוחה של ארצות הברית. הם רצו לעשות ניסוי, אנחנו באים עכשיו, יש לנו עכשיו טענה מאוד מאוד קשה על זה שהחמאס חטף ילדים. זה נורא, זה מטורף, זה משוגע. אבל יותר משוגע, שממשלת ישראל, משרד הבריאות, חטף ילדים יהודים מבתי חולים. ואמיר אוחנה המסברג הזה הלך ועשה צעקות כשהוא היה שם באופוזיציה או לא יודע איפה, ואחרי זה הוא נכנס והוא שושושושו, עכשיו לא מדברים על זה, הוא לא מדבר על זה. למה הוא לא מדבר על זה? למה הוא לא מדבר על זה? כי הוא סמרטוט כמו כולם. כי כולם נבלות צרוכות שמכרו אותנו. אין ביניהם אפילו אחד, אין צדיק בסדום. אין צדיק בסדום. אנחנו מדינה שאשכרה רומסת את האזרחים שלה, ואת כמו ג'וקים דורכים עלינו, וכמה שדורכים עלינו יותר, באים, מספרים לנו ימין ושמאל, דתיים, חילוניים, סבא וסבתא, וכולם פתאום במלחמה עכשיו בינם לבין עצמם, הם בכלל אלה השרמוטות ממשיכים לעשות את שלהם, ואנחנו נלחמים אחד בשני. ואנחנו נלחמים אחד בשני, הסיבה שאנחנו נלחמים אחד בשני זה שאנחנו משקרים. כשנפסיק לשקר לעצמנו, נפסיק לשקר לאחרים, ואז הדמר הזה, האמת הזאת, תהיה לכולם, כולם יראו אותה. אבל אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול להגיד עכשיו, כאילו, המוסלמים, לא, הם לא הבעיה שלנו. איך אנחנו נפתור בעיה עם מוסלמים? אנחנו לא באותרים בעיה שבינינו בוגדים. יש בינינו אנשים שמכרו אותנו. הראש ממשלה שלנו, שאמור כביכול להיות זה שדואג לנו, זרק אותנו לאפס הזלם. ומי שיכול להגיד לי איפה אלוף כוכבי, רמטכ"ל כוכבי, איפה הוא נמצא, מה קרה לו? זהו? אין? סתם את הפה שלו? 3.5 מיליארד שקל שילמו על המחסום, על המכשול. רגע, היה מכשול? הלו, 3 שנים,
עבדו על מכשול 65 קילומטר מקרם שלום עד זקים. מכשול תת-קרקעי, מכשול מלמעלה, מכשול מלמטה, חיישנים, מצלמות, בלו, 3.5 מיליארד שקל. שילמו על זה, אנחנו שילמנו על זה, זיין הם שילמו על זה, אנחנו שילמנו על זה, 3.5 מיליארד שקל, ושום דבר לא עבד. בטרקטור, פאק, הפיל את הגדר, שום מצלמה לא עבדה, שום חיישן לא דיבר, שום כלום, הכל בסדר. הכל בסדר. איפה אלה שופטי בגץ שכולם עכשיו רוצים לשמור על הבגץ? איפה 11 שופטי בגץ שאמרו שביבי עבריין יכול להיות ראש ממשלה? איפה הם? איפה הם? יש מיניסטר שזה שר, ויש פריים מיניסטר שזה ראש הממשלה, הראש של השרים. ויש חוק במדינת ישראל שאומר ששר שיש נגדו כתבי אישום לא יכול להיות שר. אבל מה המסדרגגים האלה? 11 שופטי בגץ, 11, לא אחד, 11, ברוב מוחלט, קבעו שזה שממנה את השרים, אין בעיה עם זה שהוא יהיה עבריין, אין בעיה עם זה שיהיה נגדו כתבי אישום. ואנחנו הסכמנו לזה. ואחר כך אנחנו באים, יש את הרפורמה, ואנחנו כולנו רפורמה, הלו, איזה רפורמה ואיזה נעליים, הכל בכיס שלהם, המסדרגגים האלה. הכל בכיס שלהם. הכל בכיס שלהם. איפה מנדלבליט? מישהו זוכר את מנדלבליט? מישהו זוכר את השרמית הזה? שאם היה עושה רבע, אם היה עושה אחוז מהעבודה שהוא צריך לעשות, לא היינו סובלים את החרא הזה ביבי נתניהו, היינו סובלים דברים אחרים, היינו סובלים אנשים אחרים, אבל לא היינו סובלים את בנימין נתניהו. בנימין נתניהו הוא פסיכופת. בנימין נתניהו הוא בן אדם שאיבד כל קשר למציאות. וזה הבן אדם. זה הבן אדם. והוא מנהל אותנו. אבל מישהו יכול להגיד לי אם ביידן זה יותר טוב? מי אלה האנשים האלה שמנהלים את העולם עכשיו? מישהו יכול להגיד לי שביידן זה נורמלי? שעל האומה הכי חזקה בעולם, האומה הכי בובה, בן אדם שלא יכול ללכת שתי צעדים לבד, בן אדם שהמוח שלו לא נמצא פה, שהוא עושה ככה, לוחץ ידיים, הבן אדם נמצא מולו והוא לוחץ ידיים פה. אלה אנשים, אז אתם לא מבינים שיש פה מישהו אחר שמנהל את כל הדברים האלה? אתם לא מבינים את זה? טוב, אין לי יותר מדי מה להגיד. אני רוצה רק לבקש מכם. יש שני דברים שמאוד חשוב שתראו אותם. מאוד חשוב שתראו אותם. יש סרטון, סרט של חצי שעה, שהעליתי אותו לפייסבוק, בטח העלו אותו עוד אנשים, שמסביר לכם בדיוק מה קורה פה. מי בגד בנו, למה בוגדים בנו, מי הסמרטוטים האלה. יש את ההספד של יניב חרמש, של אח של חרמש, של עומר חרמש, שוואלה, גם כן, בחמש דקות נותן לנו בצורה מזוכחת מי אנחנו.
יש לנו פה בעיה יותר קשה. ההפרד ומשול שלהם עובד וממשיך לעבוד. אם זה בערוצי הטלוויזיה, עכשיו מה זה 14, 11, 12, 13, 14, כולם אותו חרה, אותו דבר, מדברים מפוזיציה, האמת זה לא עניין אצלם, זה לא משנה להם בכלל, זה לא מעניין אותם. והם כולם עובדים של אותם אנשים, והם כולם עובדים של אותו חרה. הם כולם משרתים את אותו אדון. כולם משרתים את אותו אדון. ואם אנחנו לא נבין, אנחנו אזרחים שהכוח בידיים שלנו. ואנחנו לא נבין שבבחירות הבאות, הבחירות תכף יקרו, אנחנו לא אמורים להצביע. אנחנו לא אמורים להצביע. 9 מיליון לשבת בבית, שהזדיינו כולם, ללכת כולם ביחד, לעלות להם על האחים לנשק, תכף מקימים מקימים מפלגה, הרי כל העניינם זה פוליטי לגמרי, למען את הסבתא שלהם, הם שותפים לחרה, מי זה אחים לנשק? מי זה השקמה ברסלר הזאת? מי כולם? כולם שותפים, כולם ביחד באותו זבל. הצליחו להוציא 300 אלף איש. הצליחו להוציא 300 אלף איש נגד הרפורמה, בנו במות, הביאו את שלום חנוך שישיר להם, הביאו את יובל נוח הררי שידבר אליהם, ועכשיו ששחטו ילדים, שרפו אנשים בתנורים, ואנחנו בסדר עם זה, אין לנו, יש לנו מלחמה, אנחנו לא נדבר, אנחנו במלחמה עכשיו, אנחנו לא חכו אחרי המלחמה. מתי המלחמה תגמר? שהם החליטו שהיא תגמר. אז וואלה, אני מצטער בשביל כל ההורי החטופים וכל המשפחות של החטופים וכל המשפחות שזה אתם, אם לא תבינו שאתם משפחות החטופים ואתם משפחות הנספים ואתם משפחות הנרצחים ואתם המשפחות של האנשים שלקחו לכם את היקרים לכם, לא תובילו מהלך ולקחת את כולם ביחד, אז הלך עלינו, אנחנו נמשיך להביא ביד פה עוד הרבה שנים, ולחכות, לחכות לאסון הבא. והוא קרב, והאסון הבא יהיה הרבה יותר קשה. האסון הבא יהיה הרבה יותר קשה. אם אנחנו לא נתעורר עכשיו, ה-2000 או לא יודע כמה שעכשיו הלכו, יהיו כבר הרבה יותר. אתם תזכרו את זה. אנחנו הזהרנו אתכם כבר לפני הרבה שנים שהולך להיות אסון, וכולם אמרו שאנחנו קונספירטורים. אז אלה הקונספירטורים לא טעו בשום דבר. הקונספירטורים אמרו אמת כל הזמן, וכל הזמן הם צדקו. זה שאנחנו לא רוצים לראות את זה וקשה לנו לקבל את זה, זה כבר בעיה שלנו. ואני חייב לחזור על המשפט הזה של אייל גולן. עוד פעם, תקשיבו. העניין עם בגידה הוא שככל שהנבגד מסרב לקבל את הבגידה, שתמיד הוא מודע לה ברמת התת מודע, הבגידה תמשיך ותקרה והמחיר שהיא תגבה יהיה יקר יותר בהרבה ממחיר הכרת האמת וזיהוי הבגידה. אנחנו צריכים להסתכל טוב טוב בעיניים של המשפחות שלנו, שלא אחר כך נגיד להם אנחנו לא ידענו ועבדו עלינו ושיקרו עלינו, לא שיקרו עלינו, הכל גלוי, הכל בעיניים שלנו, אנחנו רואים כל דבר, אנחנו רואים הכל, אנחנו מסרבים לראות אותו,
אנחנו מסרבים להוציא אותו החוצה. אנשים מפחדים להגיד ביבי בוגד. אנשים מפחדים להגיד שהייתה פה בגידה. אנשים מפחדים ממה בדיוק אתם מפחדים? מה עוד צריך לקרוא? שחטו לכם ילדים? ואתם עדיין מפחדים? מה עוד צריך לקרוא? כאילו, מה בדיוק יקרה כדי שאתם תקומו ותצאו מתוך האחר הזה ותגידו בוגדים בנו, אנחנו יוצאים נגד הבוגדים. לא תצאו נגד הבוגדים, אין בעיה, חבר'ה, הכל בסדר. הכל מתוכנן לפרטי פרטים. כבר מתחילים להעביר את החבר'ה מהקיבוצים לבניינים בתל אביב ובירושלים ובקריית גת. הכל בסדר, האדמה הזאת לא יחזרו יותר לשם. הכל מתוכנן לפרטי פרטים. לא תתעוררו, וואנה, תקבלו את הזין הזה, תמשיכו לקבל אותו לשארית חייכם. אני שמח שיש לי את הפייסבוק לשחרר, אבל חבר'ה, תתעוררו, באמא שלכם תתעוררו.